לשאלתך לגבי ה-Boots on the ground, אז היה את הרעיון של הכורדים שישמשו בעצם כוח תקיפה קרקעי, והדבר הזה ירד מהפרק בגלל התנגדות של ארדואן, כי בעצם הכורדים לא מוכנים, לפי מה שאני מבין, לשמש כוח לחימה קרקעי לארצות הברית, אחרי שארצות הברית בעצם השתמשה בהם בסוריה נגד דאעש, ולא נתנה להם לא אוטונומיה ולא מדינה, ולא רק זה, ארצות הברית בעצם בהסכמה שבשתיקה, נתנה למשטר הסורי החדש של אל-ג'ולני, לדחוק אותם, ובעצם להשתלט על כל האזורים הכורדים בצפון סוריה, ולהיכנס לאזור, אחרי דיר אזור, אחרי אזור נהר הפרת, לכיוון האזורים עם הנפט, ובעצם סוריה השתלטה על כל השטחים שהכורדים כבשו בתקופת אובמה, שנלחמו נגד דאעש, והם חשבו מבחינתם שהאזורים האלה ישמשו כמדינה קורדית עתידית, שהאמריקאים יתמכו בה, אבל זה לא קרה. אז מבחינת הכורדים באיראן, הם אולי חושבים שהאמריקאים יתמכו בהם, אבל הם מאוד חוששים. הם חוששים להקריב את הקורבן הזה של אלפי לוחמים, עשרות אלפי לוחמים, ובעצם הם יישארו בלי כלום. ודבר נוסף שמונע מהתוכנית הזאת לצאת לפועל, זה בעצם התנגדות של ארדואן. ארדואן לא רוצה שהכורדים ייכנסו ללחימה, כי בעצם הוא חושש מתגובת שרשרת שיכולה להיות עם הכורדים בעיראק והכורדים בסוריה, שכל המיעוטים הכורדים בעצם ייכנסו ללחימה והתגבשו כישות אחת, וזה יכול לעשות לו הרבה צרות מבית, ולכן גם הסיבוב פרסה הזה של טראמפ בנושא, אם אתה זוכר, הוא דיבר על זה, ויום למחרת או יום וחצי הוא כבר הוריד את זה מהשולחן, בגלל הלחץ הטורקי בעצם. הטורקים מאוד מאוד חוששים מהכורדים, מבחינתם זה איום אסטרטגי, למרות שבסוריה הם די הצליחו לדחוק אותם לפינה, עדיין בצפון עיראק הכורדים הם מאוד מאורגנים, מאוד מאוד חמושים, ממש צבא לכל דבר ועניין, השלטון של ברזני שם הוא מאוד מאוד דומיננטי, והם לא רוצים שום מקרה שהכורדים באיראן ייכנסו ללחימה. מה שכן, יכולה להיות כן איזושהי קואליציה של מיעוטים שנלחמים, זאת אומרת, חוץ מהכורדים יש גם כן את הבלוצ'ים, יש עוד מיעוטים כאלה ואחרים, כן ארצות הברית יכולה אולי להשתמש בהם לכיבושים של נקודות אסטרטגיות של אזורים מסוימים, אבל כרגע אני לא רואה שיש איזושהי תוכנית מסודרת לדבר הזה.